זוהר, פרשה כי תישא ליום שישי. רבי יהודה ישאל לילה רבי שמעון, יום אחד יתערר ימים באחר. רבי יהודה שאל לו לרבי שמעון, יום אחד שנפגש עמו בדרך. ואמר לי, רבי, הכתיב פרשתא דשבתא דאמר ישעיה. זה הרי נאמר בתורה של פרשה של שבת, מדבר על פרשה וילך. שאמר ישעיה, תכתיב כה אמר השם לסריסים, אשר ישירו את שבתותיו וגומר. ונתתי להם הבטי ובחומותיי וגומר. מה כמרים? מה המקרא הזה עוסק? מה מדברים? על מה? אמר לי, כפות כאח המורך כתיר בתפסה ונחית. אמר לו רבי שמעון, בעיר כפות קיה, זה השם של העיר, כשוח המורך באילן ורד. דמילה דאורייתא בעיית סחוטה, שדברי תורה צריך עם סחוט השכל. ובעיית עקיבא אין לו סחוט השכל. איך להבין את הדברים האלה כל כך חשובים? הוא הפכה לאחוריך וזיל את בראי ותכוון לבך. או חזור לאחוריך ולך אחריי. הוא תכוון לבך לדבריי. אמר לי, בגיני דמר, הבידנה אורך. אמר לו, בשביל האדון עשיתי הדרך הזה. ובתחיל דמר, הסתכל בשכינתה. ואחרי האדון אלך, והסתכל בשכינה. מה זה להסתכל בשכינה? כמו להבין את הסודות העליונים האלה. זה כמו רואים את השכינה. אמר לי רבי שמעון, שמעון אמר לי, אמר לה, תר הזה, בלעדה הוקמו החבריה. בוראי דבר זה, יעמדו החברים במסכת סנהדרין, דיברו על זה, אבל ולא פרשו מילה, אבל לא פרשו סוד הדבר. הוא אמר השם לסריסים, אשר ישירו את שבתותיי, ושואל, מה סריסים? מי הם הסריסים האלה? הוא משיב, אילן אינון חבריה דמשתדל לבורייתא, מסריסי גרמיהו, כל שאתה יומין דשבתה ולען בורייתא. אילו הם החברים שמשתדלים בתורה, ומסריסים כמו עוצאים, עוצחים עצמן כל שישה ימים ועמלים בתורה, ובלל דשבתה, מזרזי גרמיהו בזיווגת דילהון, וליל שבת, מזרזים עצמן בחיבוך שלהם. משום דיאדרי רזה אילאה בשרתה דמתכוניתה, הזדווגת במלכה. משום שיודעים סוד העליון, ובשעה דיה שהמלכה מתחברת עם המלך, וכל זה רב שבת, יש הזיווג בין זרן פין ונוגווה. וזה הזמן של החיבוך שלהם. ואינון חוויה דיאדרין רזתה, מכוונים לבייהו למנהימותה דמריון, ולא חברים שיודעים סוד זה, מכוונים ליבם לאמונה אדונם. ומתברכם באיבד דמריון באו אילה, ומתברכין בבחי בטנם באותו הלילה. ודאות יכתיב, אשר ישמרו. זה עוד שכתוב, אשר ישמרו. זה מישון המתנה. כמעט את המח, כמו שנאמר, ואביו שמר את הדבר. יעקב אבינו אמר, הוא שמר את הדבר, אחרי שהוא שמע את החלום של יוסף. ויקרון, סריסים ודאי, בגין דלחקה לשבתה. ויקרים סריסים ודאי, שמסריסים עצמם בשביל להמתין רצון אדונם, ומחכים עד ערב שבת. תכתיב, ובחרו באשר חפצתי. שואל, מה באשר חפצתי? במה חפץ השם? דה זיווגה דמתכוניתא. זה החיבור, המלכה עם המלך. הזיווג של זרן פין ונובה, שזה קורה בערב שבת. ומה שנאמר, ומחזיקים בבריתי, כולו אחד. זה הכל אחד. שהוא גם כן רומז על הייחוד, כן? ובריתי, זה בריתי, ברית, בריתי סתם. זכה חולקי דמן להתקדש בקדושה דה וידע רזה דה. אשרי חלקו של מי שמתקדש בקדושה הזאת ויודע סוד זה.
ראשם לעולם. אמן ואמן.